היי, אני עכשיו צריך לראות כמה דפוק ומבדר אני יכול לצאת בווידאו. כי אין לי כסף. כסף? אז בעיקרון בסרטונים האלו אני הולך לעשות הרבה קאטים. מלא כאלו. עכשיו, אם גיחכתם, אני רוצה שתדעו שמי שצוחק עם הדברים האלו הם תינוקות. אם ראיתם מה שעשיתי עכשיו וצחקתם, זה כי אתם תינוקות. עושה הוא תינוק, אז הוא יצחק, הוא יצחקק, הוא יקיא גם. וזו לונה. היי, לון, כן. זו לוני. וזה דורקס פליי. אתם בטח חושבים שמביאים לי כסף עכשיו, הם לא. ואני פותח לדורקס הזדמנות לתת לי כסף. אני מוכן למתג את עצמי, לפרסם את דורקס, מזיין חרא. באמת, אני מזיין חרא, סתם. אני רק מזיין חרא כשאני מסטול שיכור. שזה תמיד, סתם, זה לא. אני פשוט תמיד מסטול שיכור כשאני מזיין. וזה במיוחד כדי שיהיה לי את התירוץ שאני מסטול שיכור, כי אני מזיין חרא. סורי, שתיתי, אני על הגב עכשיו, אני לא יכול לזוז, אני לא יכול לזוז. קלאסי. סורי, שנתי, יש לי זין ממש קטן ועקום. סורי, שתיתי, עשיתי לך קרפס בפה, אכלתי שווארמה, לקחתי שום, לקחתי בצל, אמבה, לקחתי אמבה. אני שיכור.